תעתי, אני 13 שנים על המוצרים האלה, שינו את חיי מהקצה לקצה, היה את החיים לפני ג'וס פלאס והחיים אחרי ג'וס פלאס, אני מאוד מאוד אוהבת את זה, וגם את המודל העסקי שלנו, ומי שצרפה אותי לעסק שנמצאת פה, באולם, הילד שביט, היא אמרה לי, כן, מגיעה, בהחלט, אני לא ידעתי על זה שום דבר, היא אמרה לי, תעתי, המוצרים האלה גאוניים. ועכשיו אנחנו... והילד שביט בעצמה ביולוגית. אוקיי, אז היי לכולם, אני ורד אילן, אני הומאופתית קלאסית, אני אספר לכם בשתי מילים שבהומאופתיה לא משתמשים בתוספי תזונה. אז מתוך המקום הזה הדפתי מכל וכל את הרעיון של ג'וס פלאס כששמעתי על זה. מה עוד שבאופן אישי אנחנו בבית צורכים המון פירות וירקות וגם אורגניים, הרבה מעבר לממוצע. אז כשמני בא אליי עם הרעיון הזה של פטרוזיליה וגזר בתוך קפסולה, אמרתי לה כאילו, טוב, התחלתי לצחוק, אבל אז שמעתי קולגה שהכניסה את המוצרים לקליניקה שלה והתחילה לראות שיפור בתוצאות הטיפוליות. אמרתי, אוקיי, זה פתח לי את הסקרנות, והתחלתי לשאול שאלות ולברר, ובואו נראה ככה מה הדליק אותי, אני מקווה שתדלקו גם אתם. אז המשימה שלנו בג'וס פלאס היא לעורר השראה לחיים בריאים מסביב לעולם. באופן אישי אני מאוד התחברתי לזה. תדעו לכם שאני מאוד מתרגשת להעביר את זה, והכי מלחיץ זה הקליקר. אז בואו נבין בכלל למה אנחנו צריכים את הטוב הזה. איפה הבעיה? למה בכלל אנחנו צריכים את זה? אז כמות הרעלים בעולם שאנחנו חיים בו הולכת ועולה כל הזמן. זה פשוט מקיף אותנו מכל כיוון, כל הזמן נכנסים עוד ועוד חומרים כימיים, סינתטיים, שממש מגיעים לכל השכבות בחיים שלנו. אם זה בבית, יש לנו מוצרי ניקיון, סתם אנקדוטה לפני כמה ימים, העוזרת שלי נקטה את הבית עם איזשהו חומר שגרתי שקיים בכל בית, היא נקטה בבוקר, אני בערב לא יכולתי להיכנס לחדר שינה, ולבת הגדולה שלי התנפחה עין, אוקיי? אז זה מהעדים בערב מה שנקטע בבוקר. אז יש לנו את זה בכל מקום, בקוסמטיקה, בטואלטיקה, כל הקרמים שאנחנו משתמשים. פלסטיק, מיקרו-פלסטיק, היום כולם מדברים על זה. אתם יודעים שאפילו השקיקי תה האלה, שאנחנו חושבות שאנחנו שותות חליטת תה, כי מכניסים למים, רותחים מזה, ויוצא מזה מיקרו-פלסטיק. יש לנו רעלים במזון, מכניסים לנו חומרים מייצבים, מתחלבים, צבעי מאכל, חומרים משמרים, אתם מכירים את זה פשוט בלי סוף. יש לנו באדמה, האדמה שלנו מרוססת ומדושנת, שלא לדבר על זה שמדי פעם משפחים במקרה או לא במקרה כל מיני חומרים אליה, והרגו אותה לגמרי, שתתי ציינה בפני כשעבדנו על המצגת, שכמו שלנו יש חיידקים במערכת העיכול, יש גם חיידקים באדמה, אבל כל הגשמים האלה והכימיקלים פשוט הרגו אותם, הרגו את המיקרוביום שבקרקע. קרינה אלקטרומגנטית, אנחנו מוקפים מכל הכיוונים, המסכים, המיזוג אוויר, אנחנו נושמים אוויר שנמצא כל הזמן בסירקולציה. כן, את מלחיצה אותם. מה? את מלחיצה אותם. מלחיצה, כן, שיבינו שאנחנו בבעיה אמיתית. בים יש לנו ערימות של רעלים, מתכות כבדות שמגיעים אלינו דרך המזון, הצות ודגים שאנחנו אוכלים. בקיצור, זה הסיפור, רגע. כן, אז רק נגיד שהגוף שלנו יש לו שני מצבים, 0 או 1. או שזה טוב לגוף, מזין, ואז הוא מסווג את זה כמשהו שהוא טוב לו, או שזה מזיק לגוף, ואז הוא מסווג את זה כרעל. אין באמצע, אין משהו שהוא טוב, נו, יאללה, נשחק איתו. מבחינת הגוף, כל הרעלים האלה, הוא מסווג אותם כרעל ומוצף בהם. אוקיי, אז אם אנחנו הולכים לסופר לקנות לעצמנו אוכל, אז מצבנו לא יותר טוב שם, כי איכות המזון כל הזמן הולכת ויורדת. המזון שעומד לרשותנו, האוכל שעומד לרשותנו הוא רובו מתועש ומהונדס ומרוסס, ואיזה מניפולציות עשו עליו. למעשה הפשיטו אותו מכל הרכיבים התזונתיים שלו, כן? הטפו צ'יפס הזה שנמצא בתוך השקית כל כך רחוק מהתפוח אדמה שהוא נולד באדמה. וכדי לקבל את מה שאנחנו צריכים, אני היום, את מה שסבא שלי, שלנו, קיבל מתפוז אחד, אנחנו צריכים לאכול כבר 8 תפוזים, בגלל שהקרקע כל כך דלה. רוב האוכל שלנו בסופר מעובד. תחשבו על זה שיש בסופר מחלקה שקוראים לה מחלקת בריאות. אז אם יש מחלקה אחת שקוראים לה מחלקת בריאות, מה מוכרים לנו בכל שאר הסופר? כן? יפה. כן. כן. וגם אם אנחנו אוכלים כבר פירות וירקות, הם עברו כל כך הרבה תהליכי חקלאות מוגברים, כל כך הרבה מניפולציות עשו עליהם כדי שהם יראו יותר מבריקים ויותר מפתים ויותר גדולים, כדי לייפות אותם, לשפר את הטעם שלהם, ודיברנו על זה שהאדמה ענייה במינרלים. כן, ברור. זאת אומרת, מה שאנחנו מבינים מזה בעצם, זה שאנחנו והילדים שלנו והנכדים שלנו, אפשר להגיד, אנחנו גדלים בעולם שונה לחלוטין ממה שהורינו, מהעולם שההורים שלנו גדלו, ואוקיי, אז מה עושים עם זה? קדימה. אז זאת הבעיה.
אוקיי, ועוד מילה אחת על זה שהתוצרת החקלאית נקטפת כשהיא בוסר, שזה בעיה מאוד מאוד גדולה, כי כשהפירות בוסר, אז לא רק שאין בהם את כל חומרי ההזנה שאנחנו צריכים, אלא גם יש בהם חומרים שבגאוניות של הטבע הם מייצרים רעלים, כן, הפירות והירקות, כדי שבעלי חיים לא יאכלו אותם. זה לא סתם שהציפור מנקרת את התאנה או את השזיף רק שהוא בשיא הבשלות, כן, הציפורים מבינות משהו שאנחנו כנראה עוד לא הבנו. על זה אנחנו יכולים להוסיף את אורח החיים שלנו, כן? עישון ואלכוהול וסטרס שכולנו נמצאים בו, בטח ובטח בישראל. ואורח חיים יושבני, אנחנו כמעט לא בתנועה. רוב היום אנחנו יושבים באוטו, אחרי זה יושבים בעבודה, מעט מאוד זזים, אנחנו צריכים כל מיני אפליקציות, זה אתגר, אפליקציות שנגיע לצעדים שאנחנו רוצים, נכון? זה לא בטבעי שלנו. רחוקים מהטבע, גרים במגדלים, בבניינים, רחוק מהקרקע, ממעטים מאוד לצאת לטייל, לצאת לטבע. אנחנו נמצאים בתוך מתחמים סגורים, אז מעבר לאוויר שדיברנו עליו, גם מבחינת תאורה, אנחנו כמעט לא רואים אור יום. אנשים יוצאים לעבודה 2 בבוקר, ויוצאים מהמשרד כבר אחרי שהשמש שוקעת. אנחנו פשוט רואים כל הזמן תאורה מלאכותית, כמעט לא חשופים לאור השמש. אוקיי, עד כאן הבשורות הרעות. כן. אז הגוף שלנו, בין שתי המגמות האלה. מצד אחד, כמות האיומים, הרעלים, כל הדברים שראינו שמזיקים לגוף, שהוא מסווג אותם כרעל, הולכת ועולה. מצד שני, איכות המזון שנגיש לגוף כדי לשמור עליו, הולכת ויורדת. אנחנו נמצאים בתווך. והנה באה החברה וממציאה או מנגישה לנו משהו שהוא לא פחות מגאונות. אוקיי, אז קודם כל, ורד, מה אנחנו צריכים? כן, אז בעצם מה חסר לנו למעשה מכל מה שדיברנו? אנחנו מבינים שחסרים לנו החומרים הבסיסיים, ויטמינים, מינרלים, נוגדי חמצון, פוליפנולים, תזכרו את המילה, עוד נזכיר אותה עוד מעט. חלבונים איכותיים, יש היום מרוץ לחלבון, אבל חלבון איכותי חסר לנו, וסיבים תזונתיים, שזה משהו שכמעט ולא מדברים עליו, אבל תדייקי אותי, נדמה לי שהבן אדם הממוצע צורך משהו כמו 15% מכמות הסיבים המולצת. ההמלצה היא 30 גרם ליום, רוב האנשים לא מגיעים אפילו ל5 גרם ליום. אוקיי, ועל זה כמעט לא מדברים, וזה סופר חשוב לנו, סיבים תזונתיים, לבריאות מערכת העיכול, לחיידקי המעיים שלנו. אז חברת ג'וס פלאס זיהתה את המגמה הזאת כבר לפני מעל 30 שנה, ובחדשנות וגאוניות בעצם פיתחה פתרון לבעיה, שגם יסגור את הפער, את הפערים האלה שיש לנו, שזה יהיה בקלות, כי אחרת אנחנו לא נוכל להתמיד, שזה יהיה ביעילות, שייתן באמת פתרון, ושזה כמובן יהיה גם במחיר שווה לכל נפש. מה הפתרון? מה הפתרון? אז המוצרים. המוצרים, טאדאם! אז יש לנו את הקפסולות שלנו, קפסולות של פירות, ירקות, פירות יער, 30 סוגים שונים של תערובת שהוסיפו לה חומרים מזינים, צמחיים וויטמינים נבחרים. יש לנו את כמוסות האומגה שלנו, שמן, עצות וזרעים שנכבשו בכבישה, כרז, תערובת ייחודית. יש לנו בה לא רק אומגה 3 שכולם מכירים, אלא אומגה 3, 5, 6, 7 ו-9 בקפסולה אחת. ויש לנו את שקה קומפליט, תערובת של חלבון צמחי שכולל חלבון סויה, חשוב להגיד שהיא לא מהונדסת גנטית, חלבון אפונה, חלבון אורז, אבקת חומוס עוד מעט נגיד על זה מילה. וטלתי, בואי תעזרי לי שנראה מה יש בקפסולות. אני אקריא ואת תנסי למלא את הסלסלה. את תגידי ואני אכניס את הסלסלה. בואי נראה מה אנחנו מקבלים בתוך הקפסולות. אם אנחנו מצליחות, אני אגיד מהר כי נגמר לנו הזמן. אפרסקים, אפרסקים אי אפשר להשיג עכשיו. אין אפרסק. תפוח יש לך? תפוח יש, קדימה. תפוז יש, מנגו יש? תפוז יש, דרך אגב, עם הקליפה, עם הגרעינים, רגע. מנגו יש לך? מנגו, קדימה. יש מנגו. חמוציות יש? חמוציות, מי ישיג עכשיו? איפה אפשר להשיג בכלל? יש חמוציות. תמרים יש לך? איך? תמרים, לא. דובדבן אסרולה, שזיף, אננס. אננס יש. קליפת לימון יש לך? סלק אולי? צריך להיות, אין, הלאה. אוקיי, בואי נעבור לירקות, נראה אם המצב יותר טוב. אז זה הדגמה קטנה של מה שנקבל בפירות. ירקות, שוט. ירקות יש לנו סלק, עגבניות, ברוקולי, קייל, איך אומרים? קייל. אני יודעת, אני סתם צודקת. כן, הלאה. גזר, ספירולינה, יש לך ספירולינה? רגע, אז את עושה מהר מדי. כן, מה? ספירולינה? פטרוזיליה. רגע, שזיף ותמר, סליחה, זה הולך לפה וזה הולך לפה, כן. ספירולינה, פטרוזיליה ושום. כן, שום, כן. קליפת לימון, כרוב וטרל. כרוב, כן. גם יש לך שם ברוקולי, אני רואה. ברוקולי, כן. טוב, התפוח ילך לפה גם, וכן, טרל. יפה. ועכשיו בואי נעשה את הפירות יער, ארטישוק, כוחמניות, חמוציות. זה כמו שאתם מבינים, אין לך כלום. אי אפשר להשיג בישראל, אולי מדי פעם מוחמניות, משהו בגולן שגדל, תכלס, אנחנו נקבל פה 12 סוגים של משהו שאפילו לא נגיש בכלל לקהל הישראלי. אז רגע, אתם רואים את זה, נכון? מרשים? רגע, זה ככה, ועכשיו הקפסולות.
כן. אוקיי. אז תערובת האומגה שלנו, שמכילה את כל חומצות האומגה, 3, 5, 6, 7 ו-9, מופקת מאצות וזרעים בכבישה קרה. התערובת מכילה EPA ו-DHA, למי שמבין קצת יותר ומבין כמה זה חשוב, שמגיעים מהמשאב המקורי שבטבע. חומצות השומן האלה חיוניות לגוף שלנו, למערכות מאוד חשובות, ללב, לעיניים, למוח שלנו. מעובר ועד מבוגר. ובואו נראה איך מייצרים את כל הטוב הזה. אז החברה עובדת עם חוואים שמגדלים את התוצרת החקלאית עבור החברה בשדות ובמטעים שלהם, קוטפים את הפירות והירקות בשיא הבשלות. זוכרים שדיברנו קודם על הבוסר? אז פה פתרנו את הבעיה, הכל נקטף בשיא הבשלות. התוצרת עוברת תהליך של הקפאה מהירה, סוחטים למעשה את הכל, כולל קליפות, כולל גרעינים, מייבשים את זה לאבקה, משלבים את זה עם ויטמינים ומרכיבים צמחיים אחרים כמו קליפת לימון, מקפסלים ומבקבקים. שק הקומפליט, שאני באופן אישי מאוד אוהבת אותו, הוא חבר מאוד טוב שלי, הוא מבוסס על מזון מלא הכי קרוב לטבע שיכול להיות, הוא מופק מ4 מקורות, מסויה, כפי שאמרתי, לא מהונדסת גנטית, מאורז, מאפונה ואבקת חומוס. השילוב של כל ה4 האלה בעצם נותן לנו את כל חומצות האמינו החיוניות, זה חשוב מאוד. יש לנו בזה את הסובין אורז, שזה הסיבים שהזכרנו קודם, שכל כך חשובים לנו ואנחנו ממעטים לאכול, יש לנו את זה כאן. בנוסף, יש לנו פה דלת, רימונים ותפוחי עץ שעוזרים לכל הטוב הזה להיספג, ואנחנו חייבים שזה יהיה טעים, אז יש בזה מעט סוכר קנים אורגני, אתם יכולים לראות שהוא לא הנדסה גנטית, נטול גלוטן וכל הדברים הנפלאים שאתם רואים פה. אז בואו נתחיל עם הפשטות, כי ראינו שלהשיג פירות וירקות שאנחנו צריכים את זה כל יום לגוף, אבל מה לעשות, לפעמים זה לא ממש נגיש, וגם אם זה נגיש, אולי לא הצלחתי להפיק מזה את מה שהגוף שלי צריך. כמה זמן לוקח לי לקחת 8 קפסולות עם כוס מים? 1.5 שנייה, אופס, הגוף שלי כבר מתחיל לעבוד ולספוג את כל היופי הזה. אותו דבר לגבי שייק, להכין שייק, שוב, אפשר לעשות מהקומפליט מלא דברים, אבל להכין שייק זה באמת כלום זמן. אחת כמוני שלא כל כך אוהבת את המטבח, זה פשוט יתרון עצום, אבל לא רק אני. כי אם זה מסובך, אנחנו לא נתמיד בזה לאורך זמן, ותאמינו לי, ניסיתי 10 חיטה, ו-you name it, כל הדברים, שרדתי בערך שבוע, לא חשוב שזה גם היה מגעיל, אבל זה פשוט לא בר קיימא, אי אפשר לתחזק. אז פשטות V. לגבי המחיר, מה לגבי המחיר? אז הרעיון הוא שהמחיר של 3 הקפסולות, השלישייה, מה שאנחנו רואים, לא יעלה המחיר של כוס קפה הפוך בסטארבקס, בישראל נגיד נשווה את זה לארומה, זה אומר 12 שקל ליום. ב-12 שקל ליום הגוף שלי סופג כל יום 30 סוגים של פירות, ירקות, פירות יער, בספיגה מלאה ב8 שניות, ב2.5 שניות. וזה עולה לי 12 שקל ליום, דרך אגב, לי ולילד או נכד, באותו מחיר. אם אני רוצה את השלישייה עם השייקים, זה לא, הרעיון הוא שזה לא יעלה יותר מ-22 שקל ליום, ובטח שיהיה יותר זול מהארוחה לדרך. סליחה, יסלחו לי פה מי זה אלונית וזה, לא מתערבת להם, אבל מה יש ב-29 שקל שלהם? אז הרכיבים התזונתיים האלה, זה מה שהגוף צריך, זה מה שסוגר את הפער. בדיקות, אוקיי? ג'וספלס היא חברה שרוצה שהאיכות של המוצרים תהיה הגבוהה ביותר האפשרית, מה שאפשר כאילו בעולם הזה, הכי גבוה שיהיה, ולכן יש פה מגוון של תקנים שהן חברות עצמאיות שנותנות את הגושפנקה לזה שהרכיבים האלה באמת קיימים ונמצאים, ואתם מוזמנים לראות את זה. לגבי היעילות, זאת אומרת, אם אני שואלת את עצמי, האם מה שאני מכניסה עכשיו יום לדוף שלי, והאנשים שאני הכי אוהבת מכניסים את זה יום לגוף שלהם, האם זה יעיל? אז יש לי פה שורה של תקנים מאוד מכובדים, הכי מפורסמים בעולם, ועכשיו אנחנו נדבר על יעילות מהמקום של המחקר המדעי. חברת ג'וספלס השקיעה במשך שנים רבות, 25 שנה, ויחד עם מוסדות הכי איכותיים בעולם, כן, מכוני מחקר, בתי חולים, אוניברסיטאות, יצרה עולם מחקרי, למעשה שטח מחקרי חדש, כי עד שג'וספלס לא התחילו לחקור את המוצרים, בכלל אי אפשר היה לדבר על 30 סוגים, או נגיד 18 סוגים בהתחלה, של רכיבים תזונתיים. או שאת עושה מחקר על גזר, או שאת עושה מחקר על קורקום, איך תעשי את הכל ביחד? אז לא רק שג'וספלס פתחו פה ליגה אחרת של רמה מחקרית, כמובן הכל בתקן זהב, מי שמבין פה, אנשי מקצוע שמבינים, אקראי, כפולסמיות, בהחלפה, ביקורת עמיתים הכי גבוה שאפשר, אלא שהם יצרו בעצם שדה חדש של אפשרות לחקור רכיבים תזונתיים שהגוף צריך. שזה פשוט עולם אחר של מחקרים. אז אנחנו ככה נסרוק איזה 2-3 שאנחנו, ונראה מתוך ה-47 שפורסמו עד היום.
אז הנה מחקר שנערך מזמן במכון נמורס, שהוא בעצם מערכת בריאות אמריקאית מאוד גדולה שמפעילה בתי חולים לילדים, יש להם 2 בתי חולים עצמאיים גדולים, אבל מעבר לזה גם יש להם מרכזים של טיפול בטראומה וכל מה שקשור ברפואת ילדים, מפוזרים בכל ארצות הברית, והם ערכו מחקר ספציפי מאוד שבדק ילדים מגיל לפני גיל ההתבגרות, הם אוביס, זאת אומרת, הם שמנים הרבה מעבר ל-BMI הרגיל. המחקר הזה, דרך אגב, הוא לא מומן על ידי ג'וס פלאס, לאיזה שאומרים, כאילו, ג'וס פלאס מימנו אותו, לא, ג'וס פלאס לא מימנו את כל המחקרים, חלק, זה המחקר הספציפי הזה מומן על ידי המכון עצמו, לא על ידי חברה, ומה שהמחקר הזה גילה, זה שתיסוף קפסולות פירות וירקות, נכון? אוקיי? למשך 6 חודשים לילדים האלה, בשילוב עם ייעוץ תזונתי, היה קשור לעלייה בכמות נוגדי החמצון בדם, כולנו רוצים את זה, היה קשור בירידה בשומן הגוף, אתם מכירים אנשים שרוצים שמשהו יעזור להם להוריד את שומן הגוף? מכירים כאלה? כן? רוצים? אוקיי. ושיפור ברגישות לאינסולין אצל ילדים, אצל בנים עם עודף משקל, אוקיי? say no more, אין מה להגיד על זה. אז זה המחקר הזה. מחקר נוסף שהוא בעצם מחקר של אנליזה, הוא נערך באוניברסיטת פארמה, וקיימברידג' בלונדון, כן? 2 מוסדות מאוד מכובדים, והמטרה שלו הייתה לבדוק מה מכילות הקפסולות, מה מכילה השלישייה. המחקר הזה מצא, שוב, אתם כמובן מוזמנים לקרוא את זה באתרים של ג'וס פלאס ובאתרים שלנו, הוא מצא שבקפסולות יש 119 סוגים שונים של פוליפנולים. פוליפנולים זה איזשהו שם כזה כללי לכל מיני רכיבים תזונתיים שהגוף שלנו עושה בהם שימוש מושלם, למוח, לריאות, לכליות, לכבד, לכל הדברים שהוא צריך, אז זה נקרא פוליפנולים. אנחנו מכירים ויטמינים ומינרלים, זה סוגים שונים, אבל יש המון פוליפנולים עם שמות מוזרים. 119 יש בשלושת הקפסולות של ג'וס פלאס. מה זה אומר? זה אומר שבאירופה צורכים, נגיד, במה שהם אוכלים, הם צורכים 1,100 מיליגרם ליום, כשהם לוקחים את 3 קפסולות, הם מוסיפים לעצמם עוד 600, יותר מחצי. עכשיו, בישראל, אנחנו צורכים הרבה פחות מ-1,100 ראינו, הסלסלה נשארה ריקה. אוקיי, אז מחקר שלישי שחשבנו שהוא מאוד מרשים, הוא התפרסם ב-2021, אנחנו כבר מדברים פה על 3 הקפסולות, אנחנו מדברים רגע. הוא בדק את ההשפעה של הקפסולות על הכולסטרול הרע, כן? כולם מכירים, LDL, על הכולסטרול הרע, על הכולסטרול הטוב, זה לא באמת רע וטוב, אבל נגיד שנסווג אותם ככה. הוא נערך על 92 משתתפים בריאים שלא אוכלים מספיק פירות וירקות. ומה הוא מצא? הוא מצא שמדדי הדלקתיות, האינפלמיישן, ירדו, אוקיי? מי שפה מבין, אנחנו יודעים שדלקתיות היא המקור לכל הצרות. הוא מצא שגם ערכי ה-LDL, שכולם נורא מפחדים ממנו, ירדו. לעומת זאת, מה עלה? אחרי 4 חודשים, חודש הפסקה ו4 חודשים של 3 הקפסולות, עלה הכולסטרול הטוב. הכולסטרול הטוב זה מה שמגן עלינו מפני התקף לב או חס וחלילה שבץ, וגם עלתה רמת הקטקולמינים, זה שם כללי לדופמין. רוצים קצת יותר דופמין? איפה אנחנו אוהבים דופמין. הנה, you got it. והשלישי והאחרון שאני אדבר עליו, הוא בדק על עוד משהו שמעניין את כולנו, אוקיי? כולנו רוצים תפקוד קוגניטיבי מושלם, שליפה מהזיכרון, אנחנו רוצים שיהיה לנו את היכולת לתפעל כל מיני דברים שהמוח שלנו יהיה במיטבו. אז המחקר הזה בדק דווקא אנשים צעירים, לא מבוגרים, והוא מצא, עם כל מיני מבחנים שיש להם שמאוד מאוד מורכבים לגבי הבדיקה של הקוגניציה, הוא מצא שיפור גדול בזיכרון לטווח קצר, מהירות תגובה, יכולת מיקוד ויכולת הבעה ורבלית. אולי, בגלל שאני לוקחת את הקפסולות, אז אני מצליחה עם ההתרגשות ועם הלחץ לדבר ככה, אולי זה שייך לזה. ואחרון חביב, מחקר תצפיתי שנעשה על ילדים, זו הזדמנות להגיד שהילדים של ג'וס פלאס, כשההורה צורך את הקפסולות, הילד מקבל את הקפסולות של הפירות והירקות בחינם. אז נעשה מחקר תצפיתי על ילדים ב4 ערכי ליבה של אורח חיים בריא, בתזונה נבונה, בשתייה מרובה, בפעילות גופנית ובשינה, ותראו איזה תוצאות יפות. 56% מהילדים נעדרו פחות מבית הספר, מה זה אומר? הם היו כנראה פחות חולים. 71% שתו יותר מים, 71% צרכו פחות ג'אנק פוד ופחות משקאות קלים, רק על זה אני אומרת הללויה, ו61% אכלו יותר פירות וירקות. אז זאת המשימה שלנו,